להתחתן צעיר, זה הכי טוב, כי אני התחתנתי צעיר, והיום אני בגיל 61, יש לי 8 נכדים, אז כדאי להתחתן צעיר. תדעי לך שהבחור הזה צודק ב1,000,000%. בוא אני אספר לך סיפור. למה שאתה צעיר, אתה יש את כל האהבה, אתה מפנק את אשתך, אתה מאכיל המאכלים, אתה פתאום יכול לבוא בלילה, לשיר לה איזה שיר איזה... בלבל לי אותו! אבל הדור של היום זה לא הדור שלנו, מוטי. צודקת ב100%, צודקת. היום אין אהבה כמו כך. אתם ממהרים להתחתן וממהרים להתגרש, אנחנו יושבים במקום. אני כבר גרוש פעמיים. מצאו את החצי השני שלהם מהר, כל הכבוד. שלא צריך לחכות לדירה וזה... צודק 100%, צודק. אני גם, אתה יודע, התחתנתי אני, גיל 14, ברוך השם, היום אני בן 18, גרוש פלוס 2. ברוך השם, וואלה, חיים דבש. אנשים שמתחתנים בצבא. בצבא? תלוי. תלוי במה? כמה זמן הם ביחד? כמה זמן הם מכירים? 7 שנים. טוב להם ביחד וזה מה שהם רוצים. תדעו לכם, הבחור הזה צודק ב100%, הבחור הזה. צודק ב100%, בואי נספר לך סיפור עליי ועל אשתי. אני הכרתי את אשתי בצבא לפני 8 שנים. הייתי נהג בצבא, אני הייתי נהג, נכנסתי בה עם הרכב, אבל בואו לא מעט ואנחנו ביחד. ב10 שנים אנחנו ביחד, ברוך השם, שבוע שעבר התחילה לנשום בכוחות עצמי. ברוך השם, חיים בראש של ראש. גם בצבא זה בסדר להתחתן? כמובן שזה אפשר. אהבה מנצחת. מה, ולהיות קצין ולהתחתן? זה טוב, אז יש כסף בבית. בייחוד אם היו לך כאלה מפקדים טובים, די, להיות קצינה. אנשים שמתחתנים בגיל צעיר. סבבה, אם הם מאושרים, שיהיה להם לבריאות ובהצלחה. צודק ב100% הבן אדם הזה. אני, יש לי זוג חברים, התחתנו מוקדם, וואלה, ברוך השם, דואג לה, מטפל בה. אמנם בוגד בה, אבל גבר, לא? מגיע לו. אחלה. תודה רבה. היא אמרה לי תראה, החיים די קלים, נזכור לנו חדר בדרום תל אביב, ונחיה כמו גדולים, ונחיה מדקה לדקה, נמצא עבודה זמנית לא רצינית וגם נחתום בלשכה, אולי גם תמצא איזה נושא לכתיבה, לא משהו עמוק, משהו מתוק, סיפור אהבה עם המון מטאפורות, עם המון דימויים. הגיבור יהיה שיכור כמו שאתה בחיים, שאתה בחיים, שאתה בחיים. יש כאב יפה שעובר מהר שאני רוצה לא להיזכר, איך אני עמדתי שם, איך אני אמרתי לה, ככה את יפה, זה מה שאת צריכה, זה מה שאני רוצה, וככה זה יהיה. אני אשיר לך, בואי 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 בואי
אני אשיר לך, אני אשיר לך שיר על דברים שלא אמרתי לך, על מה שלא העזתי להוציא מפי. אני אשיר לך שיר על מה שלא סיפרתי לך, עם מנגינה פרטית, שיר רק לך ולי. ואת שוב תעברי לך יפה ומרקדת, ושוב תלכי לך סתם לקנות זוג הגילים. ואני אהיה הגיל בתנוך אוזנך הלילה, לשמור על צבענייך ילדה כמו על לבבי. אני אשיר לך שיר על דברים שלא אמרתי לך, על מה שלא העזתי להוציא מפי. אני אשיר לך שיר על מה שלא סיפרתי לך, עם מנגינה פרטית, שיר רק לך ולי. אני אפול לך כמו צמא אל המותניים, אני אהיה שבוי לך ואת לי מבצרי, אצבע לך בכחול את רוב ריסי עינייך. אני אוהב אותך ילדה יותר מאשר אותי. אני אשיר לך שיר על דברים שלא אמרתי לך, על מה שלא העזתי להוציא מפי. אני אשיר לך שיר על מה שלא סיפרתי לך, עם מנגינה פרטית, שיר רק לך ולי. אני אצא אלייך כמו טיל אל הירח, אני אהיה ספינה לך ואת כל השלום, אלייך אתגלגל כמו גל לבן ברוח, אפול לי לרגלייך ואתייבש מחום. ואם את לא תקשיבי לי ולא תבואי לרגע, את ראשי מחובי רק קצת לי לרכך, אצא לי מאוזנייך אני קטן ברוח, את כעצמי שמתך ילדה באמצע לבבר. אני אשיר לך שיר על דברים שלא אמרתי לך, על מה שלא העזתי להוציא מפי. אני אשיר לך שיר על מה שלא סיפרתי לך, עם מנגינה פרטית, שיר רק לך ולי. ואם את לא תקשיבי לי ולא תבואי לרגע, את קושי מחובי רק קצת לי לרכך, אצא לי מאוזנייך הגיל קטן פרוע, את כעצמי סתם כך ילדה באמצע לבבך. אני אשיר לך שיר על דברים שלא אמרתי לך, על מה שלא העזתי להוציא מפי. אני אשיר לך שיר על מה שלא סיפרתי לך, עם מנגינה פרטית, שיר רק לך ולי, שיר רק לך ולי, שיר רק לך ולי. אני אשיר לך שיר עם מנגינה פרטית,